אנחנו נברך אתכם מאוד על השנה הזאת. יש שתי דרכים שאפשר לתפוס את השירות לאומי. יש, עושים כי כולם עושים, וזה טוב לי להמשך החיים שיהיה לי ככה בעתיד, בסיפור החיים שלי את הסיפור הזה. ואפשר להתייחס לזה בצורה אחרת, ממש בפעולה של חסד. עכשיו, אתם יודעות, יש הרבה מצוות שאנחנו לפעמים, לפני שאנחנו עושים אותן, אנחנו מכוונים, כאילו, שאפילו אומרים, בשם ייחוד. אדם מכוון, כאילו, מה המניע שאני עושה את מה שאני עושה? מה המניע שלך השנה הזאת? מה מביא אותך לעשות שירות לאומי? מה מביא אותך לקום בבוקר? ההרגל, או יש לזה איזשהו דבר הרבה יותר פנימי ועמוק. אני חושב שהדבר שאנחנו צריכים לשים אותו מול העיניים שלנו כל יום, שאנחנו עושים את זה לא בגלל ההרגל, לא בגלל שכולן עושות, לא בגלל שחינכו אותנו לזה, אלא שזה מתוכנו פנימה. זה דבר שבא מהמקום שלנו. אנחנו רוצות לעזור. אנחנו רוצות להוסיף חינוך, אנחנו רוצות להוסיף ברכה. זה העניין שלנו. אנחנו רוצות, לא בגלל שאמרו לנו, אתם עכשיו כבר עברתם שלב. ממקום שבו הייתם בנות או נערות או ילדות, למקום שאתם כבר מגיעות למצב ש... יותר ויותר החיים שלכם בידיים שלכם. ועכשיו זה אמור להיות, המעשה שאתם עושות, יותר החלטה שלכם. יותר החלטה מודעת, פחות מה שכולם עושים. מה שהחליטו בשבילי. להעביר את מוקד ההחלטה מאחרים אליכם. הדבר הזה מאוד משמעותי, כשאדם עושה דבר בהחלטה מודעת, אז זה בהרבה יותר עוצמה, הרבה יותר משמעות, אבל גם כאן הערך הרוחני שלו כלפיו הוא הרבה יותר גדול. הוא עושה את אותו מעשה, הוא עושה את אותה פעולה. כשעושים אותה עם כוונה מודעת, הוא נעשה טוב יותר, הוא נעשה, והוא גם משפיע פנימה הרבה יותר חזק. אז מה הכוונה המודעת שלכם אמורה להיות? אני רוצה לומר לכם שיש בתפקיד שאתם עושות פעולה מאוד גדולה. יש דבר שאנחנו לפעמים לא שמים אליו לב. אנחנו חיים בתוך סביבה שכולה חסד. אבל לא תמיד שמים לב למשמעות הזאת. סיפר לי חבר שלפני כמה שנים היה שיטפון בארצות הברית. היה שדה סופה, שיטפון. הרבה בתים הוצפו כמעט כולם, ואנשים הביאו את הבית, הביאו את הרכוש, הביאו את החפצים, לא היה מאיפה ללום. הסיפר לי חבר אומר שהיה פשוט הבדל שמיים וארץ בין הקהילות היהודיות לבין הקהילות, נגיד, האחרות שהיו שם בארצות הברית. שבקהילות היהודיות, במקום התארגנו, שהבית כנסת הפך להיות מקום לינה לקהילה, לאנשי הקהילה. וכל אחד שהיה לו בבית מקום, אז הוא יראה איך אנשים אחרים, וכל מי שהיה לו אוכל, אז הוא נותן לאנשים אחרים. בקיצור, הקהילה תפקידה כמו משפחה, פחות או יותר. אבל כשפנינו לקבוצות השכנים שלנו, דיברנו עם מקום של הקהילה, שיפתח את הכנסייה בשביל בני הקהילה, שיהיה מאיפה לישון, מה פתאום, מה זה קשור אליי? למה אני צריך? זאת אומרת, הם תפקדו כיחידים. מאיפה זה בא? איפה בא השוני הזה? השוני הזה בא מדורות של חינוך, שאנחנו מתחנכים דורות לעשות חסד. פשוט מתחנכים. אני אספר לכם סיפור שאני נחשפתי אליו, הייתי בהלם, לפני הרבה מאוד שנים, מלחמת לבנון הראשונה, הייתי חייל בלבנון. כשאתה עובר מדינה, אתה לא מבין, אתה חייל עובר גבול, אתה לא מבין את המשמעות. אבל אתה עובר גבול, אתה עובר מנטליות.
אז בתור חייל אתה רואה, למשל, שכל הכבישים בלבנון הם בלי שוליים, בלי גדרות, בלי תמרורים, אין תמרורים בלבנון. אין תמרורים, הגדרות, אין כלום, אין ש... טוב, זה המילה. הדבר הכי נורא, אומרים, אתה יודע מה קורה כשיש תאונה? בסוף פעם, מה קורה כשיש תאונה? מה קורה כשיש תאונה בארץ? משטרה. משטרה, ואחר כך הוא מגיע. אמבולנס, נכון? ומיד אם צריך אולי מסוק לפעמים, נכון? ולוקחים את הבן אדם, וצוות שלהם בא מטפל בגרר וזה, ואחר כך עובדים סוציאליים שעוזרים, מסייעים, או נגיד להבדיל חברה קדישה הולכת וקוברת, נכון? מה קורה כשיש תאונה בלבנון? הייתי בטוח שלא אותו דבר. כן? אז אין משטרה, ואין מד"א, בטח לא מסוק, ואין מערכת של בתי חולים שמטפלת באנשים. פשוט אין, אין. מה שקורה, שבאים אנשים, ולאוטו ההפוך, מפרקים גלגל פה, גלגל שם, מוצאים את הרק מהכיס של הפצוע או של ההרוג, והייתי פשוט בהלם. אמרו לי, זה פה מעשה יום יום. התאונות שם הן הרבה יותר גדולות מאשר מה שקורה בארץ, כי הכבישים הם בהתאם. ואתה יכול לראות את זה כל יום, פשוט זה תהליך. איפה זה בא? יש מה שנקרא פסוק, עולם חסד ייבנה. אם מחנכים את האנשים מגיל ילדות לחסד, תן צדקה, תן כסף, תעזור לרחוב, תעשה, זה בונה חברה שלמה אחרת. חברה שלמה אחרת נבנית בצורה אחרת, אבל אם אתה לא בונה את זה בצורה כזאת, הכל הפך להיות משהו בעייתי. לפני כמה שנים היינו בברזיל. גם כן, דבר הזוי. ברזיל זאת מדינה אחת המדינות הענקיות ביותר בעולם. אבל מן המפורסמות, אמרו לי, שם אתה הולך ברחוב, אני תלך עם שעון, אני תלך עם פלאפון, אל תלך עם טבעת, אל תלך עם שרשרת, אתה יודע, משוגעים. זאת אומרת, אני הולך ברחוב הראשי של ריו. אמרו לי, אל תנסה. אנחנו כבר ניסינו. החיים פה זה חיים של לקחת, לא חיים של לתת. חיים של לקחת. אף אחד לא עוזר לשני. אדם ברחוב, אני לא ראיתי את זה, אבל הרבה סיפרו לי. הולך ברחוב, בא אליו מישהו, באמצע הרחוב. חוטף לו מהיד, אף אחד לא מתערב, אף אחד לא זה. הוא הולך. את הענק, את הכסף, את השעון, את האנשים נזרים, לא הולכים עם זה ברחוב. אף אחד לא מתערב. למה? כי זה עולם שבנוי בלי חסד. לא חינכו על חסד. אנחנו מחנכים על חסד. אז זה יוצר חברה שלמה של חסד. זה מה שכולנו מכירים, את ההבדל בין אברהם לבין סדום. בין העול עם ארבע פתחים לבין הסדום עם כל התרבות שלו. אז אתם בשנה הזאת הולכות להוסיף בעולם חסד. זה המטרה שלכם, עולם חסד ייבנה. הדבר הזה כל כך משמעותי, שתבינו עד כמה, חכמינו אמרו, יש הלכה שאומרת, נגיד, מצרי שהתגייר, אז דור שלישי יכול לבוא בקהל השם, נכון? שלוש דורות הוא לא יכול, דור הרביעי הוא כבר יכול. הדור שלישי יכול. אבל המוני ומואבי לעולם לא יבוא לקהל השם. למה? על דבר שלא קידמו אתכם בלחם ובמים בצדכם במצרים. מה זאת אומרת? הם לא עשו אתכם חסד. לא נתנו לכם צדקה. אז בגלל זה לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם עד עולם. דור אחד לא היו בני אדם, אז לדורות אנחנו לא נקבל המונים ומביא לעם ישראל? לדורי דורות? התשובה היא שהמון מואב זה, כמו שכולנו יודעים, זה שיריים של סדום ועמורה. כן? לוט יצא מברח מסדום, הבנות שלו היו בנות סדום, כן? ההמונים והמואבים לקחו את תרבות סדום והפכו אותה לתרבות חיים. זה לא שמישהו במקרה לא נתן לחם ומים.
זה תרבות שלא לעזור. ואסור לנו שלנו מגע עם התרבות הזאת. אסור שלנו מגע עם תרבות שאומרת, אל תעזור. התרבות שלנו בסיסה היא לעזור. אתה מתחיל, אתה הולך להתפלל, תן צדקה. מדליקה לראות שבת, תני צדקה. אדם אומר תפת הדרך, שם צדקה. עולם חסד דמנה. ואני אומר לכם, בנות, זו שנה שאתם, שנה שאתם עומדות פשוט עצמכם, ושנה שאתם עושות את ההחלטות שלכם, אתם מחליטות, אתם מבצעות את ההחלטות שלכם, ומאוד חשוב שבפנה הזאת תהדרו בחסד. אתן לכם דוגמה שאני תמיד נשאל עליה. האם בנות שירות לאומי צריכות לתת מעשר כספים? האמת היא שהלכתית זה בכלל לא פשוט שהן חייבות. בכלל הפתוח שהן, לא בטוח שהן חייבות, כי זה לא מזכורת ממש, זה מלגה, מלגה לא חייבים מעשר כספים. אבל אם יש לכם מה לחיות, עדיף שתתני מעשר. עשירית, מה שאת מקבלת, תחפשי למי לתת. אם יש לך, אם אין לך מה להתפרנס, צריכה את זה לצורך הנסיעות, לצורך הדברים שלך, זה משהו אחר. אבל אם יש לך, זה הפעם הראשונה שאת מרוויחה. לא יודע אם הפעם הראשונה, אבל בין הפעמים הראשונות שאת מרוויחה, תקבעי לך נועל בחיים. אני אסדר גם עם 10% פחות. אתן צדקה. לא, תחפשו לי מה לתת, מה שמתאים לך, מה שקורה לליבך. לא, ותמיד חכמים אמרו, אני אהיה עריך הקודמים. תתני למי שאת מכירה, למי שקרוב אלייך. כן? קודם כל, מבשרך אל תתעלם. תן למשפחה מי שצריך, לחברים, לחברות, למעגלים הקרובים ביותר, תתני, אני אהיה עריך הקודמים. אבל זה מאוד, מאוד משמעותי שאתם מתחילות את החיים שלכם עם חסד. שתדעו לכם כלל בחיים, כלל גדול. כן? איזה משכורת מספיקה לאדם לחיות? כן? אני אגיד, הוא 10,000 שקל, 50,000 שקל, 20,000 שקל. אז תשמעו סיפור. שני סיפורים. סיפור אחד, אני זוכר, שמעתי אותו מאבא שלי, שהייתי, בן כמה, 6 או 7. אבא היה דיין בבית דין בבאר שבע. והוא סיפר סיפור. הוא אומר, הגיעו שתי אנשים לבית הדין. אחת, שני אנשים שהתגרשו וטבעו מזונות מבני הזוג שלהם. כן? אחת, בעלה היה, היה לו חנות קטנה, שהוא התפרנס ממנה, והיה לה 6 ילדים או 7 ילדים. ואחת הייתה אישה עשירה, אלא ילד אחד. היא עשירה, בעלה עשיר. שניהם היו באותו יום, ודיינים צריכים לפסוק לשניהם מזונות. אז לעשירה שהיה לה בן אחד, הם כתבו 100 לירות, אז היה סכום זה. ולאישה שבעלה היה חי דחק, והיה לה 6 או 7 ילדים, הם כתבו 50 לירות, כן? שתי אנשים מגיעות למזכירות לקבל את הפסק דין. השירה רואה כתוב 100 לירות, מתחילה לבכות. הענייה רואה כתוב 50 לירות, מתחילה לרקוד. אז היא אומרת, למה את רוקדת? היא אומרת, תראי, קיבלתי פסק דין טוב. היא אומרת, למה פסק דין טוב? היא אומרת, לה 50 לירות. היא אומרת, 50 לירות, את רוקדת, לי יש 100 לירות ואני בוכה. מסתבר שבחיים, עושר ועוני, זה בראש. סיפר לי חבר, שעובד פה במשרד, אומר שההורים שלו הגיעו מחוץ לארץ, הם עלו ממרוקו. אז הוא אומר, הם נתנו להם פה דירה של 3 חדרים. זאת אומרת, ראינו 7 ילדים, הקמנו דירה של 3 חדרים. ופקיד הסוכנות אמר להם, אתם בדירה, נמצאים פה, הצביע לאחד החדרים. אתם פה. אז כל המשפחה נכנסה לחדר אחד. גרה שם חודש, משהו כזה.
אחרי חודש בא הפקיד של הסוכנות לבקר אותם, והוא רואה אותם, כל המשפחה, בחדר אחד. שואל אותם, איך התנאים פה? הוא לא מצוין, גן עדן, תענוג, נפלא, בחיים לא כל כך טוב, בירכו אותו עד השמיים. אז הוא אומר להם, למה שני החדרים האלה ריקים? הוא אומר לו, בטח זה מיועד למשפחות אחרות. אמרת לנו פה. הוא אומר, שבעה חדרים בחדר אחד, היו מאושרים עד הגג. אני יכול לראות אנשים שהיו גרים באותם תנאים, היו כל היום בוכים. מי הרוויח שהוא שמח? הבן אדם שהוא שמח, הוא הרוויח. מי הפסיד שהוא בוכה? הבן אדם בעצמו. אתה מחליט. המציאות היא מציאות. אתה מחליט מה אתה עושה איתה. קיבלת כמה זה המלגה של בנת שירות? כמה? 875. אז יכולה להחליט, אני מסתפקת ב-780 שקל. מי אמר שזה לא טוב? את השאר, אני אתן צדקה. אני מתרגל את מי עכשיו? לדעת, להוריד 10%. אתן צדקה. יש כאלה שהם תמיד יצטרכו, במקום 850, 875 אמרת, הם יצטרכו 975. הם כל החיים יצברו כל חודש 100 שקל חוב. יגיעו אחרי כמה שנים, יהיו להם חוב כזה כמוהר. מי מחליט? אדם מחליט. אדם מחליט. אדם מחליט מה הוא צריך, מה הוא צריך. ואם אדם מחליט, אני, חלק מהחיים שלי זה חסד. חלק מהחיים שלי זה לתת. חוץ ממה שאני נותנת בעצם היותי בשירות לאומי, אני מוסיפה נותנת עוד. עוזרת, תומכת, מסייעת. זה דבר מאוד משמעותי. אני יכול לספר לכם על זה הרבה סיפורים, אבל סיפור אחד. יש הרבה סיפורים על הרב אליהו, ויש הרבה סיפורים על אבא. אבל אחד הסיפורים היותר מדהימים, היה יהודי אחד שפתח ארגון שנקרא קו לחיים. בטח שמעתם עליו, מכירות? זה ארגון שעוסק בסיוע לילדים שהם מחלות, בדרך כלל סרטן, כן? תת להם קייטנות, תת להם שמחות, תת להם כל מיני דרכים כדי שהם, החיים שלהם יהיו הרבה יותר שמחים. עכשיו, היהודי הזה שהקים את הארגון הזה, היה באופן קבוע מגיע לבית של הרב אליהו, לאבא. קבוע היה מגיע, התייעץ, יש עוד שאלות וזה. אף תמיד היה מחזק אותו, עוזר לו, נתן לו כל מיני עצות, כל מיני שיטות, מקשר אותו עם כל מיני תרומים. ולפני כמה שנים שמעתי מהבנים שלו סיפור פלא. הם מספרים שפעם אחת הוא הגיע לרב, ואמא שלי אמרה לו, תקשיב, הרב עכשיו עסוק, הוא יושב עם מישהו, תחכה בחוץ, וכשהרב יסיים, אז הוא יקרא לך. אז היא הושיבה אותו בחדר הכניסה של, מיד החדר של הרב, ישבתי ואני רושמה שהרב לומד עם מישהו. והדלת, דלת הזזה הייתה טיפה פתוחה. אני מדי פעם ככה מסתכל, רואה אותם יושבים, מדברים, שני אנשים. ואני יושב בחוץ, מחכה. נהנה מהמקום, מהזמן, מהשעה. אומר, עובר איזה זמן, ואז הרב קם, פותח את הדלת, ומועד תיכנס. ואני מחכה שמישהו יצא. אף אחד לא יצא. אני מסתכל ימינה, שמאלה, לא רואה אף אחד בחדר של הרב. הרב אומר לי, מה אתה מחפש? אני אומר לו, הרב, אני הייתי בחוץ. הייתי שאתה מדבר עם מישהו. גם ראיתי אותו מהחרך הזה של הדלת. לא נעים שהסתכלתי, אבל ראיתי אותו. ואני לא רואה אף אחד. מאיפה הוא יצא?
אז הוא אומר, הרב הסתכל עליו והתחיל לחייך. אמרתי לו, הרב, מה הסיפור? הוא אמר, זכית לראות את אליהו הנביא. הוא אומר, הוא חזר בעינם הזה לבית שלו אחרי אותו יום, אמר למשפחה שלו, תקשיבו, אני לא יודע מה להגיד לכם, אבל זה היום הכי משמעותי בחיים שלי. סיפר להם את הסיפור. הוא אומר, לא יודע למה זכיתי לראות את אליהו הנביא. אז אתם בטח יודעות למה הוא זכה. אדם שעושה חסד, זה דבר שהוא בונה עולם. עולם, חסד ייבנה. ואתם יכולות להעביר את השנה הזאת באופן רגיל. אני יכול להתבונן בעובדה שזאת שנה שיכולה להיות שנה שכולה חסד מודעת. גם מודעת, וגם אתם לוקחות מעצמכם ואתם מחפשות למי לתת. יכולת לחברה, שזה הכי טוב, אם יש חברה שאין לה, אתם אוספות, אתם עוזרות למישהו שאתם מטפלות. משהו לקחת משלנו, משלנו שלנו, לא של ההורים, שלנו שלנו, לקחת משהו משלנו ולתת למישהו אחר. זה השנה הראשונה, ובעזר השם יהיה רצון שתהיו עשירות ותתנו כל החיים. יש לכם שאלות, שזה אנחנו פה. ברכה? ברכה למה אתם רוצות? אני אברך אתכם שבזאת השם יתברך, יהיה לכם חתנים טובים, יהיה לכם ילדים טובים, יהיה לכם משפחות טובות, תהיה לכם עשייה גדולה בחיים, שתנהלו את כל החיים שלכם בחוכמה, בינה ודעת. שכל מה שתעשו יהיה מעשים שקולים, מעשים מחושבים, כי העולם נבנה בחוכמה. יהיה רצון שיהיה לכם חוכמה, בינת הלב, חן וחסד ורחמים, בהצלחה גדולה. בהצלחה.